תראי טבלאות מעניינות מהספר שלנו שעשינו עם פרופסור אליהו ריפס ורוברט הרלי מאוניברסיטת ניו יורק. מצאנו ממצאים מדהימים של דילויי אותיות בתורה לקבלה, התשובה והגאולה. נראה כמה טבלאות מעניינות על התשובה, כיוון שנמסרו על ידי מדענים. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, שהיא ממצא של דוקטור לב שוורצמן, והוא מצא את המילה תשובה בפסוקים המתאימים. כל זה כמעט בפרק אחד בספר דברים למד, וקצת מקפטט, ממש סוף קפטט. ומה שהוא מצא זה את התשובה, שבו בניי. פה מצוין, כיוון שההופעה של התשובה בספר דברים זה המינימלי הראשון, ושבו בניי גם מינימלי ראשון בספר דברים. ומה אנחנו רואים פה זה המיקום המעניין, הופיעה המילה התשובה ובדיוק בפסוק המתאים, והשבות אלה ברוכה, כן, שהתורה מספרת וכי יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והקלה אשר נתתי לפניך. ואז השלב הראשון בשבות אלה ברוכה וכל הוגים אשר איתך אשר מלוקח שמה, מהשלב הראשון כאילו שיבות אלה ברוכה, אחרי זה ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, יכול להיות שאנחנו מצבך היום, אתה ובניך, כל לבך וכל נפשך. עוד תפעלה מעניינת, שהתשובה בדיוקים של 52, דרך אגב זה שם השם של עולם העשייה, י' כ' ו' י' ו' ד' א' ו' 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 וההופעה המינימלית ששבו בניי גם, שמספר שעם ישראל יחזרו לארץ, ירשת ותיבך מאבותיך, ומה לשם לוקח את לבבך ולבב זריך, לא יומן, בדיוק העניין של קדוש ברוך הוא מלך לבבו ולבב זרו, וגם הופיע, שבו בניי. והשלב החשוב ביותר, זה מה נציב אומר, שכל הביטויים האלה של תשובה, והשבות ושבת, זה שלבים של התשובה, והתשובה החזקה ביותר תהיה, ואתה תשוב, כמו שיוזמה התעצמית של ישראל עצמן, של האדם הזה, ושמעת בכל השם, כלומר זה באמת השלב החשוב ביותר. אותו פעם מעניינת, רק בספר אחד זה כמעט הכל בפרק אחד. אנחנו רואים הכוח של התשובה והבטחה של עתיד לבוא, עם ישראל יחזרו בתשובה, כבר יתחיל מהגלות, ואז יהיה קיבוץ גלויות, שם קיבלך שמוקחה, יקרחיך, יביא אותך לארץ ושם יהיה עוד פעם, שלב של שבו בניי, שהבנים חוזרים, לא, היום בלת שבה, הבנים, והשלב החזק ביותר. טבלה אחרת בספר זה על התשובה שמביאה לגאולה. מעניין שפה זה הפגישה הטובה ביותר בספר דברים עם התשובה ובגואל, שהלך ביחד. כמובן שהתשובה זה לא התשובה שמביאה גאולה, כמובן זה לך הגאולה תלויה בתשובה, שישראל יעשה תשובה. כמובן, יזכו לגאולה. טבלה אחרת גם קשרת לתשובה, וזה התשובה, גם אותה תשובה שהיינו קודם, בעצם לא אותה אחת, אבל אותו דילוג, אבל בספר אחר, בספר במדבר, ד' ומעניין, המינימילה הכי גדולה שם, פשוט לא יאומר. כמובן שתהיה תשובה, תהיה שמחה אמיתית, ומי יביא את המשיח יביא, התורה תביא את המשיח, והמשיח יבוא, וכמובן ישמח את ישראל, את העולם כולו. ידוע שאותיות משיח, ואגב, ויעקב אמר, זה אותיות ישמח. אם כן, התשובה והשמחות, אותו דילוג, שהם יהיו באמת, אלו שיהיו בעולם לא.
את השמחה האמיתית. כן, גם טבלה מעניינת, גם שמופיעה על השבת, שלך ביחד עם התשובה כבבה. והפסח, כן, כמובן, גם קשור לגאולה ולתשובה. וכן, טבלות מעניינות מהספר שלנו, יש הרבה מטבלות אחרות בספר, מאוד מעניינות, והקבלה, השואה והגאולה. כן, מאוד מעניין, זה הממצא של דוקטור לב שוורצמן, ממש רואים את הופעה של השואה, ספר דברים מינימלי, בדיוק בפסוקים שמספרים לנו את התהליך הגאולה על ידי התשובה, שיבואו שלבים, השבוע זה לאבך, ואז ישבת, עד ששבו בניי, שהבנים ישוב, נורים היום, בעלי תשובה הרבה, השלב הכי חזק זה אתה תשוב, שמעת כמה, יזמה עצמית, שתביא כמובן לירושות הארץ, והתגברות על האסונים, האסון של ישראל. כן, טבלות מעניינות, שיביאו גאולה ושמחה. והכל בזכות השיבה, ושהרם אומר, אין ישראל מנגלים עליה מי עשה שיבה, כבר הבטיח התורה שיעשה שיבה. לא, אני לא יודע אם זה לא בהצעות שחס ושלום יכולות לבוא, רואים מה שאיראן עשה, כן, אבל לא פשוט. והתקווה שנעשה תשובה, ואז נזהה לגאולה שלמה ולשמחה האמיתית, שיביא לנו משיח במהרה בימינו.